יש לחימה בסגנון של בט"ש מוגבר, אנחנו מבצעים פעילות בח'אן יונס, כמו שאנחנו מבצעים אותה בג'נין, אין לחץ אמיתי, כל השרים האלה שנושאים לשווא את שם הלחץ הצבאי, איפה הם היו בחודשיים האחרונים? ההישגים של צה"ל נשחקים לחלוטין. זה אחד המקרים הבודדים בהיסטוריה שיהיו, שבהם הצבא מנצח בכל הקרבות, והממשלה הזאת מפסידה את המלחמה. ואני אומר לך מה מדיר שינה מעיניי בלילה, ליטרלי. אני חושש שאנחנו נצא מהרצועה מושפלים, עם זנב בין הרגליים, כי אין קצה מדיני ללחימה, כי החמאס כל הזמן משקם את עצמו בכל אותן שכונות שאנחנו לא נמצאים בהן, mm -hmm. כי הוא המענה לאוכלוסייה. אנחנו אומרים על היום שאחרי, לדעתי, משבועיים-שלושה אחרי תחילת הלחימה, הממשלה הזאת לא יכולה להחליט בגלל פוליטיקה.